אחרי חוויה נוספת. לילך אסתי בת רחל ישועה לזיווג, לימור בת רחל ישועה לזרע ברחל. ואת הסיום המסכת הזו, המורה אבי, סיום מסכת, אנחנו נעשה אותו בעזרת השם, של תלמידי כיתה ו', בוגרים של תשע"ה, יהיה לכם ברכה והצלחה ללימודי ההמשך. ויהי רצון שאתם תחזרו לנו כבוגרים, שאנחנו נתגאה בכם. אז ברכה והצלחה לכם. ירון, בואו צדיק, בואו תצטרף אלינו גם. ההורים שיצטרפו אתכם הרבה במקצועות, כי לסיים מסכת זה לא פשוט בכלל. קודם כל, המעמד הזה של סיום מסכת, הגמרא כותבת, כאשר תלמיד היה מסיים מסכת, אז המורה שלו, הרב שלו, המאמן שלו, היה עושה מסיבה. עכשיו, לא כולם סיימו, אז למה יש עוד משתתפים ומצטרפים? אלא רואים את זה במילה סיום. המילה סיום יש בה את האותיות סמך, את האות י', האות ו', ומה עוד הרביעית? עכשיו תראו, אם תיקחו, נעבור מילה עוד אות. המילה סמך, אם אני מחלק אותה, זה אותיות סמך, זה האות סמך, ואחר כך מ', ואחר כך ח'. נכון? במילה סמך עצמו, אם אני כותב אותה סמך, זה סמך, מ' וח'. מובן לכולם? עכשיו, אם אני רואה בגימטריה, אני בודק בגימטריה, האות הראשונה של סמך זה 60, אבל האותיות הפנימיות הם גם בגימטריה 60. מ' זה 40 וח' זה 20. אז רואים שהאותיות הפנימיות שוות לאות הראשונה. זה במילה סמך. באות סמך. אחר כך, במילה סיום, האות י' מורכב מי', מה יש ו' וד'. י' זה 10, ושתי אותיות הפנימיות זה ו' וד', שהם 6 ועוד 4 זה גם 10. זה במילה סיום. הלאה, אמרנו סמך, אמרנו י' והאות ו'. מה יש באות ו'? איזה אותיות? ו' וו', נכון? ו' זה 6, והו' בשנייה גם 6. זה ואותו דבר מ' זה 40, וגם האות השנייה של מ' זה גם 40. אז זה שווה. מה זה בא לרמוז? זה בא לרמוז לנו שכל מי שנמצא בסיום מסכת, כל מי שנמצא בסיום מסכת, כאילו גם הוא בעצמו סיים את המסכת. אז יש בזה מהלך ולא מאוד, רק לפני כן נגיד גם שזה גם יהיה לי משמעת. יצחק בן סימה, זה גם יופרד כל עם ישראל. מרום. וראינו שאנחנו בני ישראל מצוותיו שיהיו קוראים אותם, כל אחד ואחד בזמנו. אמרו רבנן, משה תיקן להם בישראל שכתבו שואלים ודורשים בעניינו שיהיה מלכות פסח ובפסח מלכות עצרת ובעצרת מלכות חג ואחד. מה הסכנה שמשה תיקן להם פה? שמה? עצרת ובחג סוכות. רק נברר את זה יותר, את ההלכה האחרונה שלימדת מסיום המסכת, שבה אנחנו למדים שמשה רבנו תיקן לעם ישראל לפני כל חג ללמוד את ההלכות של אותו חג. כמה ימים לפני, הפרשנים כותבים 30 יום לפני החג. למשל, י"ד
באדר, בפורים, כבר חודש לפני, יוצא חודש לפני פסח. ומה אז לומדים? כבר בפורים מתחילים ללמוד את הלכות חג הפסח. ככה חודש לפני, וזה הגמרא, וכך נצטרך להלכה גם בשולחן ערוך. סימן תרפ"ו. הדרן הלך מסכת מגילה והדרך עלן. דעתך מסכת מגילה ודעתך עלן. דעתך עליך מסכת מגילה ודעתך עלן. לא נתקשה ממך מסכת מגילה ולא תתקשה ממנה. לא בעלמא הדין ולא בעלמא דעתי. הדרן הלך מסכת מגילה והדרך עלן. דעתן עליך מסכת מגילה ודעתך עלן. לא נתקשה ממך מסכת מגילה ולא תתקשה ממנה. לא בעלמא הדין ולא בעלמא דעתי. נשים לך כל השולחן פה, אברהם, נריה, אברהם יעקב, ירון, אברהם רונן, סיימו, עמלו, במשך כל התקופה הזאת וסיימו את המסכת, וכל תלמיד, כמעט כל תלמיד אומר בקטע קטן, נריה. קטע קטן מהסיום, מהפחות. שאנו משכילים והם משכילים, אנו משכילים לדברי תורה והם משכילים לדברי בטלים, אנו עמלים והם עמלים, אנו עמלים ומקבלים שכר והם עמלים ואינם מקבלים שכר, אנו רצים והם רצים, אנו רצים לחיי העולם הבא והם רצים עיוור שחר, שנאמר ואתה אלוהים תורידם עיוור שחר אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם ואני אפתח בך. לפני שנעמוד לברכות, וכמובן גם בעזרת השם יהיה קדיש, משהו קטן על הסיום הזה, על גמרא בכלל, על לימוד גמרא. ידוע שאם הוא נשאל לתלמיד, תגיד, אתה אוהב מקופלת, אתה אוהב פסק זמן? כל תלמיד יגיד, בטח, מה זה מקופלת? תלמוד, בטח, תביא, למה? נברך, אני מברך, אל תדאג, אני מברך, תביא. אבל מה אני אגיד לו, תשמע, יש חטיף של מקופלת, אבל החטיף הזה נמצא בתוך הפח. אף אחד לא נגס בו, לא כלום. מישהו ילך לקחת את זה? לא נראה לי שמישהו ייקח. לא, אין מצב בחיים. למה? כי זה נמצא בתוך כלי לא טוב. אולי השוקולד זה משהו טוב, משהו טעים, לא בריא, אבל משהו טעים. אבל מכיוון שזה נמצא בתוך כלי לא טוב, אז אף אחד לא יתקרב לזה. אותו הדבר. כולם מכירים את זה דרך ארץ קדמה לתורה. מה זה אומר? בן אדם יכול לבוא, ללמוד הרבה גמרא, לדעת. הנה, בעזרת השם עכשיו אנחנו מסיימים, אמרנו, יש עוד נושא. אז בסדר, אז לומדים עוד ולומדים עוד. אבל בואו נראה איך זה בא לידי ביטוי במעשים שלך. אתה יכול ללמוד גמרא, אתה יכול לדעת הרבה. אבל אם אתה יושב בחדר, עושה פה מחשב, ואמא שלך נכנסת לחדר, או אבא שלך, ואתה לא עומד, אז מה זה שווה כל גמרא שלך?
מה, אבל אני באמצע המשחק, אני אפסיד את המשחק, מה אני אפסיד? הלימוד תורה זה נועד שיביא אותך לידי מעשה. וכל המשתתפים פה עכשיו, כולם, יש להם חלק בזה, כתוב להם בשמיים, סיימת מסכת מגילה. סיימת מסכת מגילה. עכשיו כל אחד ככה בחודש האדם מקבל כוחות רוחניים מאוד מאוד גדולים בכלל, וגם בפרט בזה שהוא משתתף בסיום מסכת. אבל צריך לזכור שהתפקיד של זה להביא אותך לעשות מעשים טובים. וזה מה שהדבר שהכי חשוב לקדוש ברוך הוא. אז אנחנו נתחיל עכשיו עם הברכות, שזה גם כמו סעודת המינים שיש בזה מעלה. יש לנו פה ברכת מזונות, שהכל, וגם הבמבה, זה גם מי שנוהג יכול לברך עליו אדמה, יכול להרוויח עוד ברכה. אז אנחנו נתחיל, ובסיום אנחנו נאמר את הקדש. אז אפשר להתכבד.
תוך כדי שאתם יכולים ללמוד גם כמה דברים על החג, ידוע שתענית אסתר זה בי"ג, ומיד בצאת הצום יש את קריאת מגילה. מישהו יודע כמה פעמים צריך לקרוא את המגילה? מתי האדם מקיים יותר מצווה בקריאת המגילה? בלילה או ביום? יפה מאוד, ביום. אז כמה דברים על קריאת המגילה, יש להקפיד לשמוע כל מילה. אם אתה מפספס מילה אחת, אתה תצטרך לחזור בחומש ולהשלים את המילה הזאת. כאשר מגיעים למילה אמן, כולם מרגישים ברעשן. אבל צריך לדעת משהו מאוד מאוד חשוב. כשנמצאים בבית הכנסת ושומעים את קריאת מגילה, כותב בשולחן ערוך שלא טוב לעשות יותר מדי קולות, כי אחרי הכל זה בית כנסת. אז הדבר הכי טוב זה לרקוע עם הרגליים. כמובן עם הרגל, כמו שאתם עושים עכשיו, לברות קלות ברצפה, זה מספיק כדי לפגוע באמן. מספיק. וכמובן מיד יש להפסיק כדי שאף מילה לא נפסיד. כמה מצוות יש בפורים? 4. איתי, כן, מה עם 4 דקות? יפה מאוד. אז זה 4 המ"מים. הדבר הראשון זה מקרא מגילה, השני מתנות לאביונים. האם ילד פחות מגיל מצוות חייב לתת מתנות לאביונים? ילד שלא הגיע לגיל 13,
אבל מה יש לו עכשיו? דמי כיס, יש לו איזה, הוא אסף, חוסך, יש לו כבר איזה 500 שקל. הוא רוצה לתת מתנות לאביונים. הוא חייב לתת? לא. אבל אם הוא ייתן? זה מצווה, מצווה. אם הוא נותן, הוא חייב לתת. הדבר השלישי, מישהו יכול לנחש מה זה הדבר השלישי? משלוח מנות. אם אני נותן משלוח מנות, אני נותן את זה למישהו משלוח מנות. קיימתי מצווה? לא. מה אתם אומרים? לא. הוא לא יבוא מתקים. יפה, צריך להביא אוכל. אם הוא לא מביא אוכל, אפילו שיביא לו מתנה, יודעים מה? יש איזה אחד עשיר, סתם סיפור מדומיין, אבל תחשבו. הוא נתן לחבר שלו משלוח מנות. מה הוא נתן לחבר שלו משלוח מנות? מרצדס ובנט. שתי מנות, נכון? הנה שתי מנות, שתי דברים. יצא ידי חובה? לא. שתיהם ביחד? החשבונית בסוף מיליון שקל. יצא או לא יצא? לא יצא לחובה. למה? שתיים. אבל אם הוא שולח לחבר שלו פסק זמן, אחד קטן ומקובלת, יצא את החובה. עוד שאלה לא כל כך קשור אליכם לגיל שלכם, אבל סתם שתדעו. האם הבעל יכול לתת לאשתו משלוח מנות? מה אתם אומרים? אם הילדה, סתם ילדה רוצה לתת לאבא שלה, היא יכולה? ילדה בת 15, יכולה? יכולה, נכון? עכשיו הבעל רוצה לתת לאשתו. מה אתם אומרים? הוא אומר, ככה זה יהיה במקום מתנה. במקום מתנה שהוא צריך לקנות לו בפסח, עכשיו ייתן לאיזה משהו. בוא נשאל את זה. אבל שאלה, למה לא? אם כן, למה כן? אם לא, למה לא? מה אתה אומר איתי? לא כספה משותף. הוא מרוויח, היא מרוויחה, לא כספה משותף. אולי לא, כי שלא יהיה פטור ממשהו יותר לעשות לאישה. לא, הוא אומר, הוא ייתן לה עוד. עכשיו, אין בעיה. התשובה היא? מה אתה אומר מולד? למה? אם עכשיו הוא אומר, אם אני לא. הוא ייתן, הוא אחר ייתן לה את הפרעות. אוקיי. את הקרוב מאוד. אלא הוא מוציא אותה ידי חובה במצוות. זה בעצם כמעט התשובה. יש בעלם מושג שנקרא אשתו כגופו. זה כמו שייתן משלח מנות לעצמו. זה חובה בזה שהוא נותן לעצמו, ביד שמאל, מעביר פסק זמן מטרופית ליד ימין. יצא ידי חובה, יצא ידי חובה. בסדר? כן. נכון. העדיפות, נועם, יהיה ממש חשוב, העדיפות להביא מאכל ופחות להביא ממתקים. עכשיו את הקטע של הסיום וגם את הקדיש.
ישמור עליך ותדע, היא תשתפך, כי ביראו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים, אור זרים בימינה וספורה אושר וכבוד, אמנה אז לא מועדת מלך כמשמש. לשחרר לחלק לגבי, מהקר פולחנה ודבר מעלה, מהתנבור פולחנה לשמעי האחרי, ימליך קודשה ויקוד מהכותב ויקרא, יצמח פולחנה ויקרא משחק. ויפעול ויומכון ובחי לכל בית ישראל לעמלה בזמן קריב עמו אמן. וישום דבר ורב לנו לעניין היה ידבר ושתבר וקרא לקומו מנסים נדע וזכר תלי, שווה לקודשה ויקוד. ויהיה לנו כל מפגש של אתה ותחתה וחמתה לנראה ישראל ועל הרבנן ואתם מדיון והכל תמודית המדיון להסכים לו העיקר כמשתי העדים והתראה דין דין בכל הקר והקר יעלנה ולא ומקום תמונה ותפדה והרמים ונקודה מראה ושמעה והרעה בימו אמן יהי שנאמר אברהם נשמעה חיים וישראל בה וישועה ולחמם שסבר ופועה ובלע זכר והפרה חבר ולצעלה עליהם כל עמו ישראל בימו אמן שלום ויומר ובחמת ששומעים ועל כל עמו ישראל בימו אמן. טוב. יש מישהו שרוצה לברך את הברכה האחרונה, עוברים פשוט, עוברים לנקוב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא נפשות רבות וחסרונן וכל מה שבראת על החי בן נפש כל חי, ברוך חי העולם. תודה רבה לכל המשתתפים וכל מי שהגיעו. בהמשך טוב ופורים ושמח. התלמידים יושבים, רק אנחנו לא רוצים להלאות את המבוגרים. אתם התלמידים שסיימו הקטע של בית הספר בצד התורני מקבלים עכשיו תעודות הצטיינות על הלימוד, כי לכן מגיע עוד משהו נוסף. אני אתן לכם תעודת הצטיינות עכשיו, ואני רוצה גם לברך אתכם. קודם כל ההורים יישר כוח, זכיתם אותנו, ובעזרת חברת נעשה אליהם ונעשה סיפורים. אז התעודות הצטיינות. כל פעם שוב אני אומרת, תלמידי כיתה ו' כולכם, בעזרת השם, המורה אבי, למסכת הבאה זה יהיה כולם. זה לא לימוד חובה, זה לימוד רשות, זה לימוד עצמאי. אבל אני לוקחת את מה שהמורה תהילה אמרה באופן חד משמעי. לומר למורה תהילה, ואני בטוחה שאיך היא אמרה, גל היה, אביחי היה, היא רק הייתה אומרת את המילה שלה, דוד היא אומרת לא ייתכן שלא היה, יש לו את הכוחות, נועם, נכון? המורה תהילה, לכן אני אומרת בעזרת השם, בסיום המסכת הבאה אני מצפה לראות גם מהכיתה של דבר אחת, קבוצה גדולה של תלמידים מסיימים מסכת. גם ליאור, יכל להיות ראה, צריך בכלל יכול להיות קבוצה ענקית, גם יונתן, ועוד כאלו שגם אנחנו נצטרף עם העדות שלך. אז אני אתן, אנחנו נעודות במחיאות כפיים, קודם כל
יישר כוח על סיום המסכת. נריה בן אברהם, יישר כוח. יעקב עמר, זה מצטרף ל-20 או ל-40, בסדר? מי שיש לו 40 יביא לי, הוא יקבל גם פרס נוסף. אור חיים, גם הסעודה הייתה למשנה, יישר כוח. רונאל, יישר כוח שבאת את אבא. רון יעקב, ירון הולך לנו לא כאילו לא היה, אנחנו גם לך מגיע. אז אני שוב אומרת, אנחנו נעשה עוד 5 דקות שאתם יכולים לאכול בכיף ולנורא מהמיטה של תראי כמה תלמידים, 3 תלמידים שיעזרו לביקי לפנות, בסדר? ובעזרת השם תהיו מבחינת מוסיף והולך, תמיד להרבות.